הספורט והפעילות הגופנית כופשים את מקומם בשגרה של האוכלוסייה הולכת וגודלת. יחד עם הפעילות המתעצמת, רבים מהמתאמנים החדשים או הישנים סובלים מכאבים כתוצאה מפעילות זו. איתנו פרופסור נעמה קונסטנטיני, שהיא רופאת ספורט ומנהלת המרכז לרפואת ספורט במרכז הרפואי הדסה. דור שלישי לרופאות שסבתך עסקה בספורט. כן, לא, סבתי בשביל להיות רופאת ספורט, הייתה סליחה בברלין, לשחות 200 מטר ולרוץ, ולאחר מכן היא קיבלה תעודה, 1926, ברלין, הייתה רפואת ספורט, בארץ עוד אין. בארץ אין, אבל אז הייתה רפואת ספורט, והיו רופאות בתקופה ההיא בברלין, בתקופה שאת מתארת? היו מעט מאוד רופאות, רובם היו יהודיות, זה לא היה קל בכלל, כי אז נשים אפילו תיכון לא למדו, כן. סבתי הייתה צריכה ללכת ללמוד אקסטרני, כי נשים צריכות להיות בבית ולבשל, והיא הלכה בניגוד לכל ההמלצות וכל המשפחה ולמדה, הייתה רופאת ילדים, וכשהיא עלתה לארץ, לירושלים, אמרו לה, תקשיבי, אנחנו לא צריכים רופאות ילדים, יש כבר אחת. אז היא אמרה, לא נורא, העיקר שאני אהיה רופאה, אני חשבתי שאני אעבוד בכביש. ובבנייה אני מתכוונת. כן, כן. ובסוף הייתה רופאת משפחה והייתה הרופאה של ימקה. כל כן. אחד שבא להירשם לבריכת ימקה, שהייתה הבריכה כן, הראשונה כן. בארץ הסגורה, היה צריך לעבור אצל דוקטור בלה וירצטנהאוזר. יפה מאוד, אז, אז רפואת ספורט זה אצלך מחלה משפחתית. כן. כן. אוקיי, אז בואו נדבר על פעילות גופנית. האם חייבים לסבול אחרי פעילות גופנית? לא. אצלי הסבל הוא נפשי אחרי פעילות גופנית, אבל האם צריכים לסבול גופנית אחרי פעילות גופנית? אם היית עושה את הפעילות כמו שצריך, היית נהנה מאוד אחרי הפעילות, לא היית בכלל סובל, כי אחרי פעילות גופנית אנחנו בהיי די גדול. כן, כי יש אנדורפינים, כי אז אנחנו... אנדורפינים בדיוק, ואנחנו בהיי בדרך כלל יש תחושה מאוד טובה אחרי פעילות גופנית. לא, אם עושים את הפעילות נכון ומדורג ומותאם, לא צריכים להיות כאבים. זה לא חלק מהמשחק. אז למה באמת הרבה מאוד אנשים סובלים מכאבים אחרי אימון? הם לא עושים את האימון נכון? כן, קודם כל צריכים להפריד בין הכאבים שקורים תוך כדי אימון, עושים מאמץ, מרגישים קצת השרירים, זה אפילו כאב נעים, מה שאפשר לקרוא כאב טוב, אתה מרגיש את השרירים, זה בדרך כלל עובר אחרי הפעילות. אבל יש אנשים שעושים פעילות אחרי שהרבה זמן הם לא השתמשו בשרירים, פתאום באים ומחליטים שהם היום הולכים לרוץ איזה מרחק ולעשות להיות מתח ושכיבות צמיחה וכל מיני דברים, נורא מתלהבים, הם שכחו שהם לא התאמנו חודש כמה, או שבועיים או כמה שנים. ואז מופיעים מה שאנחנו קוראים כאבי שרירים מאוחרים או כאבי שרירים מושים, באנגלית זה נקרא DOMS, Delayed Onset Muscle Soreness. אוקיי. הכאבים האלה לא מופיעים מיד בסיום האימון, אתה קם למחרת בבוקר ופתאום מרגיש שאתה בקושי יורד את המדרגות. 24 שעות אחר כך, כן. 24-48 שעות אחר כך זה מגיע לשיא, וזה הכאבים שמראים שהתאמנת לא נכון, אימצת יותר מדי את השרירים, ואז גרמת איזשהו נזק לשריר. כלומר, זה כבר, אם יש כאב שמופיע אחרי 24 שעות, או 48 שעות, סימן שעשית פעילות לא נכונה. לא נכונה, לא מותאמת, שיותר גרמת להרס של השריר במקום לבנייה שלו. כי הרבה מאוד מאמנים אומרים, יופי, זה כאבים בריאים, סימן שעשית פעילות טובה, כן? זה בשביל להצדיק את האימון שהם נתנו. כן. אבל אם הם היו נותנים אימון נכון, לא צריכים להרגיש את זה. זה אומר, כשאנחנו עושים פעילות, יש איזשהו הרס קטן שעל הבסיס הזה ישנם תהליכי בנייה, כן. שזה נורמלי. אבל אם ההרס הוא גדול מדי, אז אתה גורם יותר הרס מאשר בנייה, וזה בדיוק הכאבים האלה של הדומס, שהם לא כאבים בריאים. זה נכון, אתה אז יודע באמת שיש לך שרירים בכל מיני מקומות שלא כן, זכרת. שלא ידעת שבכלל כן, קיימים לא בכלל שרירים. כן. אבל זה לא אומר שזה היה נכון. כאבים כאלה יכולים להיות מסוכנים? בדרך כלל לא. הכאבים האלה... הם מפריעים, הם מקשים, ממש לפעמים לא נעים, לפעמים אתה מתקשה ללכת אפילו להרים את הידיים, אם זה בקיצוני, אבל הם בדרך כלל בסדר. יש מצבים שאתה מפעיל קבוצות גדולות של שרירים, או אתה עושה מאמץ באמת באקסטרים, ואז יכול להיות מצב שנקרא הרס שריר או תמס שריר, מצב שקוראים לו רבדומיוליזיס. שזו כבר מחלה מסוכנת. כן. שזו יכולה להיות מחלה מסוכנת, כי יכולה לסתום את הכליות ולגרום לאי ספיקת כליות, וזה במקרים הנדירים יותר. של פירוק כליות. כן, של פירוק שריר שפירות שרירים, שיכול כן, ודאי. לגרום לאי ספיקת כליות ולסתימת כליות. כן. עכשיו, יש אנשים שהם יותר פרון, יותר רגישים לכאבים האלה מאשר אחרים? כן, כן. כל הנושא היה היום מאוד במודה של רפואה מותאמת אישית, הרי מבוססת שלכל אחד יש גנטיקה שונה. אז מסתבר שגם בתגובה של שריר למאמץ, יש רמת תגובתיות שונה. ויכולים לצאת 50 חיילים למסע,
49 יגמרו אותו והכל בסדר, ואחד יהיה עם רבדומיוליזיס ועם כאבים מאוד מודולים, כי התגובה שלו, אם תיקח רמה של CPK, שזה אנזים שמופרש מתאי השריר, הוא יכול להיות מאות אצל אחד, אלפים אצל מישהו אחר, ועשרות אלפים אצל עוד מישהו, כי זה עניין של נטייה גנטית. כלומר, זה גם הקריטריון שלנו לדעת ולהעריך את עוצמת הנזק השרירי בבדיקת דם יחסית פשוטה. בדיוק, בדיוק. מה לגבי אנשים שהם ספורטאים מקצועיים? ספורטאים מקצועיים בדרך כלל יודעים לעבוד נכון. יש להם מחזוריות אימון, יש להם סרגל מאמצים הדרגתי. אצלם אתה פחות יראה את המצב הזה של הדומס. הם עובדים בצורה מאוד מאוד מדורגת. אצל ספורטאים מקצועיים, אם אתה תפתח CPK למחרת אימון, אתה בדרך כלל תמצא שהוא כמה מאות כעדות לזה שהם יפעילו את השריר. אבל זה בסדר, אנחנו לא דואגים. עכשיו, יש הבדל בין אנשים צעירים לאנשים מבוגרים, כלומר, אני לא מדבר על התחלה של הפעילות, אולי נדבר על זה אחר כך, אבל מבחינת השריר, התגובה של השריר, האם אנשים צעירים, נגיד דיבורים, יכולים לעשות מאמץ, לא מאמץ יותר גדול, כי הם יותר צעירים, יש להם יותר כוח, אלא הם יכולים להגיע לנזק או לכאבים יותר מוקדם מאשר אנשים, יותר מאוחר מאשר אנשים מבוגרים שיעשו את אותה פעילות? זה בדרך כלל יותר עניין של נטייה גנטית ופחות של גיל, וזה עניין של סוג האימון. יש סוגי אימון שיותר גורמים לנזק שרירי. למשל, פעילות של שריר תוך כדי התכווצות שלו, אם אני לוקחת עכשיו משקולת ומכווצת, זה פחות יגרום לנזק מאשר אם אני עכשיו לוקחת את המשקולת ומעריכה את השריר. פעילות שנקראת פעילות אקסנטרית יכולה לעלות בצורה משמעותית את ה-CPK ואת הנזק השרירי. כך שזה תלוי בסוג הפעילות ובנטייה. עכשיו, אני יודע שיש אנשים שאני קורא להם מניאקים של בריאות, שבמקום לעשות, במקום שהפעילות הספורטיבית תחזק אותם, הם עושים אביוז של הגוף. בואי תפרטי. עכשיו, אני לא אדבר, במאמר מוסגר אחר, יש אנשים שעושים כל מיני ספורטים שהם אקסטרים, כן? ריצות מאוד מאוד ארוכות, טריאטלונים, שלדעתי טריאטלונים זה... טריאטלונים זה קצר, עושים איירון מינים ואולטרה איירון מן. כן, כן, כל הדברים האלה שזה... זה בריא? אני לא חושב. לא נעים להגיד, אבל זה לא. זה לא. זה לא בריא. אנחנו יודעים שבכל דבר דרך הביניים היא הנכונה, ואנשים כל הזמן מחפשים אתגרים, וכבר טריאטלון רגיל זה כבר לא אתגר, אז הם צריכים לעשות אולטרה, ומרתון רגיל זה לא מספיק, אז הם עושים את הקומריד, שזה 90 קילומטר. אנשים כל הזמן מחפשים עוד יותר אתגרים, לכבוש עוד פסגות, ואין כל ספק שזה עלול לגרום לנזק. יש לאחרונה עדויות שזה אפילו יכול לפגוע בשריר הלב, בעיקר בחדר ימין. האימונים המאוד מאוד עצימים האלה, הפעילויות האירוביות הממושכות, כמו הטור דה פרנס והדברים האלה, יש להם מחיר. בהחלט יש להם מחיר. כלומר, האנשים האלה יכולים למות מרוב בריאות. זה נשמע לא טוב, אבל כן. יש איזושהי אפשרות למזער את הכאב, נגיד שאני הייתי צריך בגלל אילוצים מסוימים, נגיד, אני לא יודע, הייתה הרכבת האחרונה שיצאה באותו ערב, ואני שלא רגיל לרוץ, תפסתי שוונג ורצתי כמו מטורף, ואני יודע שהפעלתי שרירים שאצלי רגילים לשבת ולא לרוץ. האם אני יכול לעשות משהו כדי למנוע את הכאבים למחרת? כן, לעולם לא לרוץ אחרי רכבת. לעולם לא לרוץ אחרי רכבת, אוקיי. זה דבר ראשון, עכשיו סתם לצחוק. כשאתה רץ אחרי רכבת, אתה פספסת את האוטובוס, זה משהו קצר. אנחנו מדברים בדרך כלל על פעילויות יותר אינטנסיביות. אנשים שפתאום מחליטים שהם עושים 50 שכיבות צמיחה ואחרי זה 100 תליות מתח. זה לא דברים שהם שרגעיים, זה משהו שצריך להיות קצת יותר ממושך. חוכמה היא באמת פשוט לא לעשות את זה, לשים תרופה למכה. עכשיו נגיד שאני עושה אימון גופני ויש לי כאבים למחרת או אחרי יומיים. צריך לחכות שהכאבים יעברו לפני... כן, כן, כדאי. כדאי לחכות מכיוון שהשרירים עכשיו, מה שקורה זה שזה יש נזק מיקרוסקופי, קרעים של סיבי השריר הקטנים, תהליך דלקתי. המנגנון של אדום זה לא לגמרי ברור, אבל בגדול זה תהליך של הרס של השריר, דלקת באזור השריר. עדיף לתת לו לנוח, אפשר לעשות פעילות אירובית קלה, ככה קצת להזרים את הדם באזור, אבל להתחיל לעשות אימון כשהשריר שלך... כאוב ובנזק זה לא דבר נכון. עכשיו, אני רוצה לדבר בכמה מילים בשניות, בדקה האחרונה שנותרה לנו, על החשיבות של חימום לפני אימון ומתיחות אחרי אימון. גם זה היום ככה, יש כל מיני כאלה שקמים ואומרים זה לא עוזר, זה לא מונע פציעות, זה לא, יש היום איזשהו טרנד כזה כן. שלא צריך. אנחנו עדיין כן חושבים, ובעיקר כשאנחנו מדברים על אנשים מבוגרים, ובעיקר כשאנחנו מדברים על אנשים חולים, שצריך הכל לעשות בהדרגתיות, להעלות את העומס בהדרגה, כן לעשות חימום, כן להקפיד על טווחי תנועה, על מתיחות לפני ואחרי, כי אנשים לא עובדים על זה מספיק.
מה שלא יהיה, מה שחשוב זה שפעילות גופנית היא הרבה הרבה יותר בריאה מחוסר פעילות גופנית. חד משמעית. ויותר טוב שיקאב לך 24 שעות טיפה השרירים מאשר לשכב ולא לעשות שום דבר. ואנחנו לפני המכבייה, כולם... ואם יש כאבים אחרי 48 שעות עדיין, לך לרופא להיבדק. תודה רבה לפרופסור נעמה קונסטנטיני ולכם הצופים בבית, סיימנו להיום.